למה נצח לדוד מזמור, אדוני חקרתני ותדע, אתה יודעת שבטי וקומי, בנת לראי מרחוק, אורכי וזה הביסה, בכל דרכי הסכנת, כי אין מילה בלשוני, הן אדוני, יודעת כולה. אחור בקדם סרטני, ותשס עלי כפיך, פלי הדס ממני, נשגבה לא אוכל אנא אליך מרוחך, ואונה מפניך אברח. אם אשק שמיים שמעתה, בהציע שאול הנקה, אשא חנפי שחר אשכנע באחריס ים. גם שם ידך סנחני, וסוחזני ימינך. ואומר, אך חושך ישופני, ולילה אור בעדני, גם חושך ויחשיך ממכה, ולילה כיום יאיר, כחשך, כעורה. כי אתה כניס אכיל יוסי, תסוכני בבטן אימי. עודך על כינור העוס נפלי שיא, נפלאים מעשיך בנפשי יודעת מאוד. ונכחד עוצמי ממכה, אשר עושי שבע סי רוקמתי בסך דיוס ארץ. כל מי ראו עיניך, ועל ספרך כולם יכסבו. ימים יוצרו, ולא אחד בהם. ולי, מה יעקרו רעך אל מעצמו ראשיהם. הספרים מכל ירבון הקיצוץי, ועודי עמך. אם תקטול אלוה רשע, ואנשי דמים סורו מני. אשר יאמרוך למזימה נשאו. Lashav Arecha Halo Misanecha Adonai Esna Uviskom Uviskom Mecha Eskotat Tachlis Sina Sinesim Lo Yevim Hayuli Chokreini El Veda Levavi Bechoneini Veda Sarapai Urei Im Derech Otsev Bi Unecheini Bederech Olam